בשבילי זה הפסל הכי נוראי. אבא יודע שהם עוד מעט הולכים לגס, והוא עוזר לילד שלו להוריד את הנעליים. אני פשוט מכניסה את עצמי לאותו מצב. כאן אני חושבת על ההורים, ההורים שבאו עם הילדים. רואים שאבא הוא כבר יחף, והוא, המסכן, הילד לא מסתדר, הוא רועד, הוא מפחד. שמי עדה וילנברג. אני גרה כאן בתל אביב כבר יותר מ-20 שנה ביחד עם בעלי, שנפטר לפני 3 שנים, הוא נפטר. בגיל 70, שהפסיק לעבוד, אז הוא החליט שהוא מוכרח גם לראות בצורה ככה ממשית את הטרגדיה שהייתה בטרבלינקה. והוא עשה 15 פסלים שמראים את כל ההיסטוריה של טרבלינקה. הוא היה בן 20 שהגיע לטרבלינקה, והוא היה בטרבלינקה 10 חודשים. ב-18 לינואר, 43, הייתה אקציה מאוד גדולה. באותו יום, היות שבאו הרבה מאוד אנשים, אז גייסו חלק מהעובדים לעבודת ספרות. נתנו לו מין כיתל כזה לבן, חלוק כזה לבן ומספריים, והוא היה צריך לגזור את השערות לבחורות. ובין אלה שבאו ושהוא גזר להם את השערות, הייתה בחורה אחת שהייתה מאוד יפה. בגטו ידענו שיש גזים, ידענו שהורגים. אז היא שאלה כמה זמן זה ייקח עד שאני כאילו אמות. אז הוא לא רצה שהיא תדאג שזה לוקח, זה לקח לפעמים חצי שעה, לא יודעים בדיוק כמה. אבל הוא אמר לה, זה לא ייקח יותר מ10 דקות. אז היא הספיקה עוד לספר לו ששמה רות דורפמן, ושהיא בת, נדמה לי, 18 או 19, עשתה בגרות. והיא הסתכלה עליו, הוא אומר, ושהיא הסתכלה עליו, זה כאילו היא רצתה להיפרד מכל העולם האכזרי הזה. והלכה לגזים. הפסלים שבעלי עשה, הם עומדים עכשיו אצלנו במרתף, בבית שלנו, אבל זה לא המקום איפה שבעלי רצה שהם יהיו. החלום האחרון שלו היה שהפסלים האלה יהיו בטרבלינקה. אני חושבת שגם הממשלה שלנו ויד ושם יעזרו לנו להגשים את החלום. ופסלים שלו נתן את כל התמונה של החיים שהתרחשו ואת המוות בטרבלינקה. אז אני מאוד מקווה שפעם הם יעברו לשם ולא יישארו כאן אצלי במרתף. Thank you.